היום, בינה מלאכותית עוזרת לרופאים לאבחן מטופלים, לטייסים להטיס מטוסים מסחריים, ולמתכנני ערים לחזות תנועה. אבל לא משנה מה הבינות המלאכותיות האלה עושות, מדעני המחשב שתכננו אותן כנראה לא בדיוק יודעים איך הן עושות את זה. זה בגלל שבינה מלאכותית הרבה פעמים מלמדת את עצמה, שהיא עובדת מסט פשוט של הוראות כדי ליצור מערך ייחודי של חוקים ואסטרטגיות. אז איך בדיוק מכונה לומדת? יש הרבה דרכים שונות לבנות תוכנות שמלמדות את עצמן, אבל כולן מסתמכות על שלושה סוגים בסיסיים של למידת מכונה. לימוד לא מפוקח, לימוד מפוקח ולימוד עם חיזוקים. כדי לראות אותן בפעולה, בואו נדמיין חוקרים שמנסים למצות מידע מסט של מידע רפואי שמכיל אלפי פרופילים של מטופלים. ראשית, למידה לא מפוקחת. הגישה הזאת תהיה אידיאלית לניתוח של כל הפרופילים כדי לגלות נקודות דמיון כלליות ותבניות שימושיות. אולי מטופלים מסוימים מציגים מחלות דומה, או אולי טיפול מייצר סט ספציפי של תופעות לוואי. הגישה הרחבה לחיפוש תבניות יכולה לשמש לגלות נקודות דמיון בין פרופילי מטופלים ולגלות תבניות. הכל בלי הדרכה של אנשים. אבל בואו נדמיין שהרופאים מחפשים משהו ספציפי יותר. הרופאים האלה רוצים ליצור אלגוריתם כדי לאבחן מצב מסוים. הם מתחילים על ידי איסוף שני סטים של מידע, דימויים רפואיים ותוצאות בדיקות של מטופלים בריאים ושל אלו שמאובחנים עם המחלה. אז הם מכניסים את הנתונים לתוכנה שמיועדת לזהות תכונות משותפות לחולים, אבל לא אצל הבריאים. בהתבסס על הדחיפות שבה היא מזהה תכונות מסוימות, התוכנה תשייך ערכים למשמעות האבחונית של התכונות האלו, ותייצר אלגוריתם לאבחון חולים בעתיד. עם זאת, בניגוד ללימוד לא מפוקח, לרופאים ולמדעני מחשב יש תפקיד פעיל במה שקורה הלאה. רופאים יעשו אבחון סופי ויבדקו את דיוק התחזיות של האלגוריתם. אז מדעני מחשב יכולים להשתמש במאגר המידע המעודכן כדי לכוונן את הפרמטרים של האלגוריתם ולשפר את הדיוק שלו. הגישה המעורבת הזו נקראת למידה מפוקחת. עכשיו בואו נגיד שהרופאים האלה רוצים לעצב אלגוריתם אחר כדי להמליץ על תוכנית טיפול. מאחר שהתוכניות האלו ייושמו בשלבים, והן אולי ישתנו לפי התגובה של כל מטופל לטיפול, הרופאים מחליטים להשתמש בלמידה מחוזקת. התוכנה הזו משתמשת בתהליך מחזורי כדי לאסוף משוב על איזה תרופות, מינונים וטיפולים הכי אפקטיביים. אז היא משווה את המידע מול פרופיל של כל מטופל, כדי ליצור תוכנית טיפול ייחודית ואופטימלית. כשהטיפול מתקדם והתוכנית מקבלת עוד משוב, היא יכולה לעדכן את התוכנית כל הזמן לכל חולה. אף אחת משלוש השיטות האלו לא חכמה יותר בבסיסה מהאחרות, בעוד שכמה מהן דורשות יותר או פחות התערבות אנושית, לכולן יש את החוזקות והחולשות שהופכות אותן למתאימות ביותר למקרים מסוימים. עם זאת, על ידי שימוש בכולן יחד, חוקרים יכולים לבנות מערכות בינה מלאכותית מורכבות. שם תוכנות בודדות יכולות לפקח וללמד אחת את השנייה. לדוגמה, כשתוכנות הלמידה הלא מפוקחות שלנו מוצאות קבוצה של מטופלים דומים, הן יכולות לשלוח את המידע הזה לתוכנת למידה מפוקחת שמחוברת אליה. התוכנה יכולה לשלב את המידע בתחזיות שלה. או אולי עשרות תוכנות למידה מחזקת יוכלו לדמות תוצאות פוטנציאליות של מטופלים כדי לאסוף משוב בנוגע לתוכניות טיפול שונות. יש אין סוף דרכים ליצור את מערכות למידה המכונות האלו, ואולי המודלים הכי מבטיחים הם אלו שמחקים את היחסים בין נוירונים במוח. רשתות עצביות מלאכותיות יכולות להשתמש במיליוני חיבורים כדי להתמודד עם משימות מורכבות כמו זיהוי תמונות, זיהוי דיבור ואפילו תרגום שפות. עם זאת, ככל שהמודלים האלו הופכים להיות מוכוונים עצמית, קשה יותר למדעני מחשב לקבוע איך אלגוריתמי הלמידה העצמית האלו מגיעים לפתרון. חוקרים כבר מחפשים דרכים להפוך את תהליך למידת המכונה לשקופה יותר, אבל כשבינה מלאכותית הופכת למעורבת יותר בחיינו היומיומיים, להחלטות האניגמטיות האלו יש השפעה גדולה על העבודה, הבריאות והבטיחות שלנו. אז כשמכונות ממשיכות ללמוד איך לחקור, לאבד ולתקשר, אנחנו חייבים גם לחשוב איך ללמד אותן, ללמד אחת את השנייה לפעול בצורה אתית. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. יישארו מעודכנים ויישארו סקרנים.